הבישול בשטח מעולם לא התאפשר בקלות ובמהירות כמו עם ערכת הבאו-קוק, הערכה המובילה בעולם, המאפשרת לכם לבשל בכל מקום ובכל זמן, ללא צורך באש, גז או חשמל. הערכה מורכבת ממספר כלים אשר יהפכו את תהליך הבישול בשטח לפשוט ובטוח. קערת נירוסטה נשלפת, בתוכה מתבצע בישול האוכל. הקערה עשויה מחומר היגייני הבטוח למגע עם מזון ומוליך חום גבוה לטובת הבישול. מיכל חיצוני. הרווח בין המיכל הפלסטי החיצוני וקערת הנירוסטה מאפשר לשים את שקית החימום ולייצר את החום לטובת הבישול. מכסה נעילה. בעל עיצוב עמיד, קל לפתיחה ולסגירה, אשר מאפשרת את נעילת החום והתימה מנזילות ביחד עם טבעת הסיליקון האטומה. שקית חימום לשימוש חד פעמי, אשר עשויה ממינרלים ורכיבים טבעיים בלבד. במגע עם מים נוצרת ריאקציה המגיעה לחום של עד 130 מעלות, בזכותו ניתן לבשל. תהליך הבישול באמצעות באו-קוק כולל 6 שלבים פשוטים. הפרידו את קערת הנירוסטה ממיכל הפלסטיק החיצוני. פיתחו אריזה אחת של שקית חימום והניחו את שקית החימום בתחתית מיכל הפלסטיק. מזגו מים אל אריזת שקית החימום עד לקו המים המסומן. שפכו את המים על שקית החימום והניחו במקביל את מנת האוכל במיכל הנירוסטה הנפרד עם כל המרכיבים הדרושים. ברגע שנוצר קיטור, הניחו את מיכל הנירוסטה בתוך מיכל הפלסטיק. סגרו את המיכל עם מכסה הנעילה והמתינו את הזמן הדרוש לבישול. לאחר מכן תוכלו ליהנות ממנה חמה וטריה. בתיאבון